סיכוי. טוב, בזמן שמגינים, אז כאן זה ZASLAVSKY, Senior Director of Advanced Technology, the Friendly Robotics Program. He's going to talk about the development of consumer robots. Just about me, the company before, so he's an R&D executive for over 17 years. And proven experience in development of interdisciplinary unmanned system from early conceptual stages to mass market product integration and field deployment, both in the consumer and military markets. Strong technical planning and execution skills combined with passion to deliver solutions in complex, high-demanding environments. Specializing in robotics about how minimizing the main risk in the process of development and consumer robotics. There you go. First, I have a look. So I apologize for the English speakers, but my lecture will also take place in Hebrew. I am Yigal in Hebrew. Me, Ran ZASLAVSKY, have three children, Ganesh Galim, עוסק ברובוטיקה פחות או יותר מאז שאני זוכר את עצמי. התחיל איפשהו בילדות, ומסתם קראתי כל הספר מדע בדיוני אפשרי. שקריאת ספרים הייתה מוגבלת והמשיך באובססיה לפתרון של תרגילים במתמטיקה, חידות היגיון וכו', משם התגלגלתי להנדסאים, טכניון, תודה וכו'. את פגישת הגלים אני מזכיר בסוף ההרצאה, אז יש למה לצפות. ההרצאה הזאת נולדה כבשם היומרני עשרת הגבורות בפיתוח מוצרי צריכה רובוטים, אבל באיזשהו הבנתי שאני לא באמת תמיד בעשה ואל תעשה, ואני חושב שבסיוג הזה של מוצרים כל מוצר הוא עולם במלואו ואין דרך אחת להגיע לקצה. אז בסופו של דבר החלטתי לקרוא להרצאה Consumer Robotics Development, High Risk Pregnancy, הרעיון בסיכון גבוה. אשתי עוסקת בהכנה של נשים, לקרוא אותם בהיריון ולידה, ובאיזה יום עלתה בי ההקבלה. אז המטרה שלי היום אחד לשכנע אתכם שאכן מדובר בהיריון בסיכון גבוה בהגדרה. שתיים, לנסות להסביר למה זה הריון וסיכון גבוה, או מה מורמי הסיכון בעצם. ובסוף אני אנסה לתת כל מיני טיפים איך מטפלים בסיכונים האלה כדי לצאת בצד השני בשלום ומחייכים. אז את הקריירה שלי אני חייב לאודי פלס ושי רמזון, שני יזמים אז צעירים, שאיפשהו ב-95 חשבו שזה יכול להיות רעיון טוב לפתח, לייצר, למכור רובוט לכיסוח דשא. אני מזכיר 95, טרום, רומבה, והיו בעצם כבר היו קיימים, עשו לנו דברים עבור דרפה, אבל רומבה עוד לא היה קיים. מיטרוניקס ועוד כמה חבר'ה עשו רובוטים לניקוי בריכות, אבל בתחום של הפנסיונו זה פחות או יותר מה שהיה. כשהשתחררתי מהצבא חברתי לשי כדי לפתח שואב אבק רובוטי, הייתה איזושהי תפיסה בפרנדלי ש...
שכדי להיות חברה רצינית צריך להתעסק יותר מאשר מוצר רובוטי אחד, והקימו פרויקט פיתוח של שואב אבק רובוטי. שוב, אני מזכיר, זה בימים של לפני הרומבה, אז שואב אבק אחד בשוק עלה 3,000 יורו, עשה פחות או כלום. עיצוב מדהים ממש, עובדות מאוד יפה, אבל לשאוב אבק לא שעה, ולפעמים לא את הרצפה. אז ככה נראה המוצר הראשון שפיתחתי, נקרא RV400. אם ההיסטוריה הייתה מתגלגלת קצת אחרת, והבועה לא הייתה מתפוצצת, והאוטו לא הייתה קורסת, אז יכול להיות שכשהייתם רוכשים היום רומבה היא הייתה הרבה יותר גבוהה ושמנה, וזה שני שואבת באמת אבק, גם משטיחים וכו', לא רק סוג של מטאטא ליד, אבל רצה גורל ומובר בסיפור שלא יפרש כלי הפעם, קרסו, ובעצם המוצר הזה נמכר בכמה מאות. אחר כך הלכתי להשתעשע ברובוטים מוחלפים, בחצי הכסף, בזמנו אחר כך הפך להיות חטיבת מלאט. נכון להיום אני כבר לא עוקב, אבל אני חושב שנמכרו כבר כמה עשרות כאלה בעולם המלאטים המדהימים האלה, המקובלות. באיזשהו שלב שי קשר אליי, אמר לי, תקשיב, הגיע הזמן לחזור, צריך פה מנהל פיתוח כדי שאני אוכל להתעסק בדברים הכיפיים. אז חזרתי לפרנדלי, אחראי במידה כזאת או אחרת לשלושת המוצרים האלה, שבארס הרובוט במרכז, רובוט שמתפסח עד 3 דונם, 3.5 דונם, אחר כך הרסי, והחתיך מצד ימין, והחרון הזה זה הרוס. זה קצת מבחינת היסטוריה. אז זו תמונה אותנטית שלי מהשקה של ה-RX שרכשה בערך לפני שנתיים. אני לא, נראה לי שאתם רואים שאני לא ממש מאושר פה. אז זה רעיון בסיכון גבוה, שחלק מהסיכונים התממשו, וככה נראה מהנדס דואג שהמוצר שלו צריך לצאת לשוק, והוא מרגיש, לפחות באמת ההנדסית שלו, שהוא לא ממש מוכן. ההנהלה חשבה אחרת, ההנהלה צדקה, אבל לא חשוב. אז ככה נראה הרעיון מסוג אחד, או לידה מסוג אחד. ככה נראית לידה לא פחות הירואית. חייב לשתף אתכם, הרבה הרבה יותר משמחת, אחד הרגעים המכוננים בחיים. חופרת ללידת הבנים שלי. מה שאתם רואים פה מסכם מאמץ של שנתיים וחצי, וספציפית חצי שנה האחרונה מאוד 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 אינטנסיבית, עבודה מסביב להשרון שהביאה את הדבר הזה לאוויר יום לפני ההחלטה הקריטית על הפרויקט. באמצע הלילה אנחנו בסרטון הזה, וההקלטה שלי עוד הייתה, אני אומרת שמחרת בבוקר הסרטון הגיע לקבל החלטות הרלוונטית, ושם מה שנקרא היסטוריה. המוצר הזה היום מפרנס חטיבה שלמה, נקרא בהצלחה רבה. אבל נכון באופן כללי, כשאתה שולח מוצר כזה במקרה הזה לאוויר, אתה לא באמת יודע איך הוא נחת, המקרה הזה הוא נחת כזה. מה הגודל שלו?
זה מלט שסדר גודל של טון, מוטת כנף של 15 מטר, אורך של 8 מטר, מטוס, מטוס לכל דבר בעניין. מנוע של רוטקס, מנוע תעופתי לכל דבר בעניין, יכולת נסיעה נשימה. מתי עשו את זה? הבכורה הייתה ב-2009, אברסילס, פרויקט חי, זה לא פרויקט, אבל איך מה שהספרתי, קוריו, זה אחד המצרים הבודדים שהיינו פתחה במימון עצמי. מנהל שלה, היה פרויקט אסטרטגי ממש, הרבה שיקולים. זהו, אז זאת לידה מספר שתיים. רק למי שדאג למוצר הקודם והדאגות שלי, אז נכון היום הוא בגר. הערך היה עוד בגר לכל המעורבים באירוע שלום. מוצר מצליח, זה איזשהו דיו שהורדתי עכשיו ב-2019, עוד מעט 2019, עכשיו זה קורונה בעיצומה. סתם, יוטיוב, לא יודע אפילו על כמה הם מיוחדים. שיש לנו הרבה צפיות, אבל אפשר לראות שה-RX, החבר נמצא ברשימת 5 הנבחרים שלו, יחד עם הונדה, מימו, זאת אומרת, סקוארנה, וורקס, קצור, וחברה הטובה ממש. אז למה, אז למה הרעיון הזה די ברור? לוקחים בעצם, או כשמתחילים פיתוח של מוצר, לוקחים איזשהו רעיון מאוד בוסרי, מושילים אותו בתהליך ארוך, הוא יגיע סיזיפי לפעמים, ברגע מסוים הוא מולד להביא בעולם, רק כדי לגלות שהוא עדיין בוסרי, ושעדיין יש לו לעשות, מגדלים אותו רק כשהוא נהיה בוגר ובחוסי מצלח. אבל למה בהגדרה בישראל? יש כמה וכמה שיקולים, אספקטים שחוזרים במוצרים מהסוג הזה ושופכים את הפרויקטים האלה מסוגים כתובים אחד. אז הראשון זה עלות. במוצרי צריכה של רובוטים, בהגדרה תמיד מתחילים כשהם יוצאים לדרך, העלות תהיה גדולה, ה-direct competition, אז בואו נראה מי ה-direct competition. הנה, אחד. אז המתחרה מצד שמאל, אתם מסוגלים לדמיין איך נראה הרום שלו וכמה הוא עולה. המתחרה מצד ימין, אפס, העלות שלו, דוגמה מספר 2. אז נכון שמנוע בנזין הוא מורכב ומסובך, אבל עדיין דומים שמייצרים כבר הרבה שנים, מאות שנים, העלות שלהם ממש הוא המפלצת מצד ימין. מספר 3, שכנעת אתכם עד עכשיו, אז כן, הוא מחליף את המקליף הזה. כשהבחורה היא בחורה, אז אולי היא קונה כסף, אבל אם זה מקסיקני למשל, זה לא משהו, סליחה. יש לי, זה לא משהו שזה. סליחה? לא מנקים מהקום. נכון, אז זה תכף ניגע אולי, שאני מסביר את זה, אבל כמובן שיש את הפרפורמנס, אם הפרפורמנס לא עושה עבודה חלקית יחסית לדרך פיזיקנית, אז יש פה בעיה, למרות ש... איירובוט למשל, הצליחו לשכנע אותנו ששואב אבק שלמעשה הוא סוג של מטאטה, זה good enough, יש צריך לרוץ לפניו, לפנות רהיטים, להזיז גרביים לפני שנבלע אותם וכולי, זה גם בסדר, אז יש פה מין הסתם לכאן ולכאן, אבל אין ספק שהמוצרים האחרות היא בסופו של דבר חוסכים את הלייבר, לא את הלייבר. כשכל העסק הזה חובר לאיזו חבילה אטרקטיבית, אז אנשים מושיטים את היד לכיס
וזה מוכשים, וזה בסוף מוצר שהוא מוצר צריכה, זה בעצם העבוד האמיתי. אם גרמת לצרכן להיכנס לך לפרקור שאתה מוצר שלך, אז כאן מישהו שם. זה קורס. השני זה הפיזיקה. פיזיקה מתאפיינת בזה שהיא לא נתונה להשפעות. מתנהגת כמו שבעלה, וצריך להתאים את המוצר שיתמודד עם הפיזיקה ולא להפך. אז כשנסתכל פה על איזושהי דוגמה מהעולם של רובוטים לכיסוח דשא, אז רובוט לכיסוח דשא עובד בגינה, נכון? אבל כל אלה גינות. ועכשיו כשמפתחים, אז צריך להבין בעצם מה זה גינה ועם מה הרובוט צריך להתמודד, האם צריך להתמודד עם גינה מפונפרת כזאת, שטוחה ודשא מאוד נאה, או עם השיפוע, לא מאוד גדול הזה, אבל שיפוע משמעותי, עם האגם בקצה שהרובוט אסור שייפול, כי אז אמור לא לשרוד. שהצורה של הגינה היא מאוד מיוחדת, צריך להתמודד איתה, אולי בכלל הם ילמדים, גדולים מאוד, קטנים מאוד, מן הסתם רובוט שיסרוק בגינה הזאת, בהנחה שזה אפקטיבי, נהג אחרת מאשר רובוטים מאוד גדולות. דשא, מה זה דשא שצריך כסח, האם הוא שוב הדשא השטוח והיפה שיש שם, או דברים האלה, ותתפלו, לפעמים רובוט, בפרט בתחילת עונה, פוגש את ההערות האלה, זה נקרא first cut, שאלה אם מתמודדים או לא מתמודדים. אז זו דוגמה אחת לאיך מתמודדים עם, או צריך להתמודד עם פיזיקה, מן הסתם יש הרבה דוגמאות והרבה וקטורים שיכולים לייצר מגוון של תנאים. מה שמפותח בתנאי הסביבה של הארץ לא בהכרח יעבוד בשוודיה. כי הקצבי הגדילה הרבה יותר גדולים, הדשא מאוד עבור, זה יכול להגיע ממש לרמה שהוא ספוג לחלוטין, לתחיסות אותו איזושהי תווך שהוא ספוג, הוא מתנגד, הדשא הרבה יותר חזק, זה מצד אחד, מצד שני, מבינה נגיד באנגליה, ששם מכסחים את הדשא לגובה מאוד נמוך, ומצפים הסכין שלך, סכין הכיסוח, תגיע on the way וגם תכסח את מה שהם קוראים ליליס, שזה סבכים לבנים כאלה, ואם לא הצלחת להעיף אותם, אז לא עשית את העבודה ממש, ולא משנה איך הדשא עצמו נוסח. אז הרובוט שלך, שאתה מבין ביולוגית, הוא מתבורד עם שמונה הדברים האלה? אז אולי כן, שוב, מן הסתם, אחד היתרונות הגדולים שאתה מתחיל לפתח ב-95, זה שעם הזמן אתה לומד. עם מה אתה צריך להתמודד, וכפי שאתה מתקדם בדורות ובמוצרים, אז אתה כבר יודע מראש להפיין את, את בצורה נכונה, את הסביבה שאיתה אתה מתמודד. אני יכול אבל להגיד, למשל את ה-RX שקודם ראיתי, המוצר הזה שיצא פרמצ'ור, שאחד הדברים שעשינו בו היה לעשות ההפך, להגיד רגע, אנחנו בעצם לא רוצים להתמודד עם כל העולם, יש רובוטים גדולים חזקים שעושים את זה, אנחנו רוצים לעשות משהו שהוא קוסט אפקטיבי. קוסט אפקטיבי, בואו נצמצם את המעטפת, יש רק אתגר לתקשר את זה, כי מי שמתרגל לרובוטים מאוד מבוסטים ושמסוגלים לעשות סלוקים מאוד גדולים, פתאום מקבלים או באים לקנות, הם רואים מוצר שלא אמור לעשות את זה, הם צריכים באמת להפנים שהוא לא עושה את זה, ירגישו אותו ויש להם סלוק מאוד גדול, מן הסתם הם יחזרו. יש תקות. מולטי-דיסציפלינרי, אז לא עולם את רשימת הדיסציפלינות שיש במוצר הזה, אבל תאמינו לי זה המון, לקח לי כל 5 דקות, אז לדלג. פונקשן אנטיטי מיט. ממש בקצרה, אני לא אגע בזה, אבל מוצר צריכה, צריך להיות אפילינג, הוא צריך להיראות טוב. מצד שני, הוא גם צריך לעשות את הפונקציה. הרבה פעמים לא מסתדר ביחד, אז יש פה איזושהי דרך שהמוצר הזה עבר, האתגר פה היה לטפל.
סליידר, במקטע האחורי בעצם אחד הדברים שעשינו פה היה לבטל את הגלגל השוטה, הוא מורכב, יקר, עושה הרבה צרות, ועשינו איזשהו משטח שמחליק, אבל משטח שמחליק, בראייה שלנו מחליק, בראיית לקוח יכול להיות רומס, יכול להיות מחרב את הדשא, יכול להיות... יש פה איזשהו מהלך, שוב חמש דקות, אני לא אכנס לפרטים שלו, של איך לקחת ולטפל בפרט הפונקציונלי שחייב להיות, הכרחנו את המאמצים, לא רצו, ניסו להתנגד, אבל עובד על הגדרה, אז היו צריכים להתמודד עם זה, בסופו של דבר בעצם נולדה האיקונה הזאת, שעשתה את העבודה שאנחנו רצינו. עבודה עם צ'אנלים, שוב, מוכרים בפני עצמם, לכן הוא מוצר שלך, בסופו של דבר הוא צריך לעבור דרך הצ'אנל, צ'אנל זה או דילרים, מישהו שמדבר עם הכוח ומוכר לו, או DIY, רשתות, חיה אחרת, או דרך אונליין, פחות טרדישנל, אבל עבודה עם דילרים ועבודה עם DIY מחייבת התייחסות מאוד ספציפית, הם צריכים בסוף למכור, הם צריכים לתחזק, הם צריכים לתדריך את הלקוח, ומדוד בפני עצמם. Diverse expectations, consumer, אין אחד, יש המון כאלה, כשאתה מוכר ללקוח, צריך לקחת בחשבון שמה שאחד רוצה, שני אולי לא רוצה, וכן הלאה. כשהמוצר יצא החוצה, אתה מאבד אחיזה, אתה לא נוגע בו, הוא נמצא אצל לקוחות. ועכשיו אם יש תקלות, יש חוסר הבנה, יש תפעול לא נכון וכולי, העסק הוא מופל, אתה לא באמת יודע מה תמונת המצב, איך לייצר תמונת מצב קור התחום גדול וכל לפני עצמו. קורליטי, איכות. שוב, מוצר צריכה. אתה לא נוגע בו, לקוח שם את מיטב כספו, מצפה שהוא יעבוד, לא אכפת לו שהיה כיף שיהיה בפיתוח, שביקשו ממך להוציא את המוצר לפני שחשבת שהוא מושל, הוא פותח קופסה, הוא מצפה שזה יעבוד. אם זה לא עובד, או אם זה מתקלקל אחרי חודש, או אם זה מתקלקל אחרי שנה, ואין תמיכה כמו שצריך, שזה כבר, אם זה שמתקלקל אחרי שנה, זה כבר מחוץ לתחום הציפיות שלו, אבל צריך לתאר לתמוך באירוע הזה, וצריך לדאוג שהוא לא יתקלקל. ברגע שמוצרים כאלה מתקלקלים, השם, מין הסתם מתקלקל יחד, עם הקלקול, קלקול הרבה יותר גדול, הברנד נפגע, המכירות עוצרות והפנייה הוגפת. פאנדינג, אני לא אגע, שוב, אני חושב שכבר מגעתי כמה פעמים, יש הרצאה נפלאה של עדן שוחט, אחד המדעים הקודמים, אנחנו ללמוד הכל להרצאה הזאת. ואחרון בריסקים, קודם כל, לוקח הרבה יותר מתשעה חודשים, זה פעם ממש ארוך, צריך המון המון סבלנות. מצד שני, מתישהו מגיע מה שאנחנו קוראים FSA, ה-Full Ship Authorization, זאת אומרת, מתישהו אומרים זהו, זה המוצר והוא צריך לצאת. ולפעמים, למרות שזה תהליך ארוך, זה מגיע לפני שרציתם. כי נגיד ההנהלה חושבת שזה לא חשוב להוציא עכשיו. מאלף ואחת מהסיבות, ובדרך כלל הם צודקים, זאת אומרת, שוב, ההסתכלות של מהנדסים היא לא תמיד ההסתכלות הרלוונטית היחידה. טוב, אז איך מטפלים בסיכומים האלה? אז כיס, keep it simple stupid, תשעה גדולה, אבל נכון תמיד, משפיע מאוד על עלות, משפיע מאוד על איכות, משפיע קצת מאוד על פרפורמנס, ולשון אחד מנהלי הפרויקטים הטובים שהיו בעברי זה תתחיל ישר, אם זה יצא לבד. אני לא אכנס כי אנחנו כבר בקצה הזמן, אבל יש פה איזשהו רעיון לממשק ארצי, אחד הרובוטים, יש פה תקלה, זאת אומרת, זה התחיל לקום. אני אשאל אתכם אולי מה קום בו, מישהו יודע? את המקום הנכון, אבל לא בגלל שהוא קטן, בגלל שהוא שם. זאת אומרת, אוקיי, זה כבר משהו ש... צריך פה, יש פה איזושהי אינטראקציה, נכון? זאת אומרת, מישהו צריך לשאול מה, אוקיי, ואז צריך, הלקוח צריך לנחות, אבל במשק הזה לא כל כך...
אפשר לייצר את האינטראקציה הזאת. אז בבקשה כשהרעיון שלו היה להיות נורא פשוט, שהכל ילך לאפליקציה, אבל הכל הזה גרר איתו כמה חברים, ונהיה כזה. בסדר? כי כשהתחילו לשאול את השאלות, איך מתקשרים, מה צריך לשאול וכולי, אז נולדו פה עוד כמה חיבורים, ו-7 segment, ואוסף גדול של... של דברים שצריך לטפל בהם, אני, יש לי פה כמה דוגמאות, אני, מי שרוצה שאחר כך ואני אראה לו, אתם יכולים רק לדמיין איך נראית המערכת שנוצרה מאחורי המפלצת הזאת, יש פה, תזכרו את כמות הלדים, ה-7 segment, כל הלחצנים פה, לדים מהירים, אבל לא, לא תמיד מהירים איפה שרצית, צריך להפריד, בקיצור, יש פה מערכת מפוארת, במקום זה היינו שמים ממשק גרפי, היינו צריכים לעשות את זה, אז לא נשאר הזמן, אז היה יוצא אותה עלות, היה אלף יותר נוח להפעיל, זמן האינטגרציה היה קטן בצורה משמעותית, והכל כי היה רעיון. אני רק אראה אולי כן. ככה נראה הממשק של החבר הבא בטוריקס, למדנו את הלקח, אמרנו הפעם עושים פשוט כמו שצריך, אז יש פה שני לחצנים, סטופ שהתקן הבטיחות מחייב וגו שככה מפעילים את המוצר. שלושה לדים, כרטיס אחד ממש פשוט ונגמר העניין. זה כיס. בסדר, אז אני לא אראה לכם את זה, זה עוד, זה דוגמה טובה, בסדר? וככה עושים מנגנון הרמה של הדרג בצורה פשוטה, קלן מיוחד לתפעול. פרוטוטייפס, להשתמש בפרוטוטייפס בצורה נכונה, רובוטיקה זה המקום בפרט קרקעית, כשזה מלאד ובשמיים, אז קשה להכניס אותו כל שני וחמישי ושארים פה כל מיני דברים. רובוט שנתמך בקרקע, הכי קל שבעולם זה לשנות איזשהו פרט, לבדוק אותו, שימוש מקום בפרוטוטייפס, צריך הרבה כאבים בהמשך. שוב, ניצול נכון של רובוטיקה, היתרון הכי גדול זה שאנחנו לא מתעייף, אז אפשר לצבור שעות כמה שיוצאים, וכדאי לעשות את זה, זה משתלם ממש. לקצר צורי פיתוח נכון באופן כללי, נכון בפרט ברובוטיקה. טסטינג, אינור טסטינג, מומחיות, זה תחום מורכב מהם כמוהו, איך עושים טסטינג, מה התהליך. מה המתודולוגיה בכלל, איזה טסטים משלבים, מתי, איך מגלילים גרסאות וכו', שוב, אני מבין מזה. כל הנושא של טיפול בתקלות, איך מנהלים, איך צוברים בתקלות, מי מדווח, מי מותר לדווח, מי אסור לדווח, אני מבין, יש מישהו שאסור לו, רמז לא, כולם מדווחים, רק צריך לעשות פילטר, ואיך מנהלים את כל האירוע הזה, כדי להגיע למצב שהתקלות מטופלות, כי זה שיש איזושהי מערכת רשימה של תקלות, זה... זה לא עוזר לאף אחד אם לא תיקנת אותם. אני גם הוכחת שתיקנת, פעמים אתה מתקן, אתה בטוח שצדה, לא בסדר. אני לא סגרת את הלוק כמו שצריך, אני מקבל את זה אצל לקוחות, כל מה שסיפרתי קודם. המפה היא לא שטח, ודוגמאות הן לא המוצר האמיתי. וכשאני מדבר על דוגמאות, אז גם המוצר האלף שיצרת זה עדיין דוגמאות. כי לא האלף, אבל המאה לצורך העניין. עדיין נוצר בתהליכים שהם לא תהליכים שמייצגים את המוצר שלך כפי שהוא יהיה ברובות ה-10,000, ברובות ה-30,000 וברובות ה-100,000. ולכן ניהול של טולרנסים סופר, מאזני טולרנסים סופר קריטיים, במקומות שאתה גבולי, צפה שמתי שהוא אתה תחטוף. כל הנושא של מניפקצ'רינג, פרוסס, איך בוחרים ונדורים, איך מנהלים אותם, איך מבקרים וכו', מאוד משמעותי, והיכולת לקבל פידבק מהשטח, שוב, אמרתי קודם, זה נהיה פאזי, בסדר, כשהמוצר בחוץ, אתה מתחיל לקבל שמועות, אתה שומע שיש איזושהי תקלה, והם מספרים לך ש... ואתה מתחיל עכשיו לחקור ולהבין לפעמים התקלה באמת אמיתית, לפעמים הרבה יותר חמורה ממה שמדווח, כי הדילרים, שאחרי שהם מכרו ובא אליהם לקוח, הם עסוקים בלתת איזשהו מענה מאוד מהיר, והם לא מתקשרים לספר לך שקשיב, יש פה בעיה. אז כשהצעקה מגיעה לוקח זמן,
לייצר נקבים של מידע מהשטח קריטי ממש. והסיקרט סוס, חשבתי שאני אחזור לזה בסוף. אז כדי לעשות את הדברים האלה צריך הרבה אוויר לנשימה, בסדר? אז לי זה גישת גלים, אבל זה אינדיבידואלי ממש. אני לא שם ולא שם, אבל אני צריך עוד לגברת חמוזה שם, זה כאילו גם די מפריד פה, אבל תמצאו לכם את זה, אתם ממש תתאומו אוהבים. תקפידו לעשות אותו באופן כללי ובפרט שאני על החוץ. האוויר הזה הוא מאוד מחוץ, ובסופו של דבר הרעיונות הכי טובים, בעיות הכי קשות, מגיעים או בים או כשאתם עושים את זה. כשאתה צריך את המוצר בחוץ. כן, זה מבחינת המהנדסים. מבחינת הכוכבים, כוכבים באמזון, 3.5-4 אתה לא יודע מה תהיה כמות הכוכבים, ואיך המוצר שלך יתפס. אני חושב שזה, שוב, במהנדסים האלה אין כזה ואל תעשה. יש סיטואציה. ויש את מבחן הסבירות, שוב, לפעמים יש אימוצים, זאת אומרת, לפעמים אתה חייב שהמוצר יהיה בחוץ. עכשיו, בשביל איזשהו מחר, צריך לצאת לשיווק, שנה קודם, או... אז שוב, יש, נזכרת קודם, נושא הצ'אנל. צ'אנל זה מה שצריך להכין אותו. כשאתה רוצה לבקור ללקוח קצה, אתה לא בא ואתה אומר, רגע, עכשיו אני מוכר, וזהו, פשוט להיות בחיבור. צריך קודם למצוא ולטפח מפיץ. המפעיל צריך למצוא ותקן את הדלת. אתה צריך לדחוף סחורה, להפיץ אותה, אתה צריך ללמד את הפרודקשן הזה, לעבוד עם מה שאתה עושה, כי אתה לא יודע לך מה יש להם ביד. בפרט במוצרים של רובוטים שהם מורכבים, זה לא היה איזה שראינו קודם, אתה שם את זה, אתה אומר, תקשיב, תעשה ככה וזה יעשה לך את העבודה. זה מוצר מורכב, אז יש, וזה אחד הדברים שמורכבים במוצרי צריכה. עכשיו, בפרט במוצרים שהם מונתיים, כמו רובוטים לכיסוח דשא שמשתמשים בהם מחודש מסוים ומחודש אחר, וזה בגדול כאילו חלון ההזדמנויות. אחרי זה החלון הזה נסגר, כולם הולכים לישון, יוצאים לסוגל את הדפים בחורף לשלג, ויש לנגמר. אז צריך לקחת בחשבון שוב שכשאתה רוצה למכור, צריך להתחיל לגדל את כל התהליך. זה אומר שהדילרים, רגלים שבוחרים מוצרים של גילות, הם לא מתאימים כל כך למוצר קליטי, הם הכי מתאימים שיש, כי הם הכי מצויים. מצד אחד אין להם, לפי מה שאני חושב, יכולת עם אנשי מכירות לקרוא מוצרים מסוכנים, אז אולי יש איזה קלאש, היום. הם יותר תואמים מרשתות, רשתות בכלל, החבר'ה שנמצאים ברשתות, זה חבר'ה שהם מוכרים אלפי או מאות מוצרים, היכולת שלהם להעמיד במוצר ספציפי אפס. דילר, בפרט דילר שהוא מקצועי ושסומכים עליו וכולי, יש לו את הקפסיטי לבוא וללמוד, עבור הכשרות, אז כן, זה הפרט הכי טוב שיכול להיות. שאלה אחרונה. כמה משקיע ב-end user? מאוד, מאוד. אחד הדרכים ללמוד היא לעשות מה שנקרא בטא, אבל בעצם לקוחות קצה ומוצר גלובלי, צריך שזה יהיה גלובלי, צריך שזה יהיה מפוזר. אתה לומד אין סוף, כי זה נורא נחמד, מהנדסים, יושבים, מתכננים, כל מיני פטנטים, אבל בסוף, מאוד יכול להיות שמה שאתה משקיע בו, זה בכלל לא מעניין את הלקוח, שהוא לא מסוגל לתפעל את זה. הממשקים שאתה מייצר הם לא ברורים לו וכו'.
ומצד שני, יכול להיות שוב שבמדינה מסוימת, בריג'ן מסוים, יש דברים שלא ראית. כשתסתכל אצלך, אתה פשוט לא רואה את זה, זה קלצ'ר אחר, זה אינבאמנט אחר. ואז אם אתה לא מתייחס לזה בזמן, זה מן הסתם, המוצר שלך. זה נכנס לתהליך, לא רוצה שפיתוח. זה נורא תלוי אם זו פעם ראשונה שאתה עושה המוצר, או פעם יהיו בראש. וכשאתה עושה בפעם הראשונה שוב, כדאי להכניס כמה שיותר, זה נורא קשה. צריך לשכנע שמישהו ייקח את הדבר הזה שלך וישים אותו אצלו בבית, או יפעיל אותו וכו', צריך למצוא משוגעים לדבר הזה. כשזה תהליך שכבר פעם שלישית וכן הלאה, יש כבר איזה קאדר שזה משוגעים לדבר, והם פשוט מקבלים את מה שאתה זורק להם, והם אפילו נותנים לך פידבק, כי הם משוגעים לדבר. סורי, אם בטוח יש עוד הרבה שאלות, אנחנו נמצא שם הפסקה ואפשר לתפוס את הטראנק.